אנחנו לא רק בענייני כוכבים, פה גם ירח, עוד צעד קטנטן לעבר החללית הישראלית שאמורה לנחות על הירח. אורסית כתבנו היה בסוף השבוע באירוע להשקת המיזם שהולך ומתקרב בהשתתפות אחד שיודע, אבל באמת הפעם שהיה שם בעצמו. זו הכניסה למסיבה הגדולה שארגנו לעצמם אנשי מיזם Space.il. הדרך לירח עוד רחוקה קצת, אז נסתפק במנהרה חללית שעושה בערך את העבודה. יש גם ברמנים שלבושים כמו אסטרונאוטים, אבל אל תתבלבלו עם הדבר האמיתי. ב-1967 נחתה אפולו 11 על הירח עם ניל ארמסטרונג, שהיה האדם הראשון עם הצעד הקטן לאדם אבל הגדול לאנושות, אבל הוא לא היה לבד, גם באז אולדרין היה איתו שם, לעד השני שצעד על הירח, עניין של טיימינג אולי, אבל היי, זה הוא שקיבל דמות נצחית על שמו. I am Buzz Lightyear. I come in peace. ממרחק שנות אור אחרי, באז אולדרין בן ה-86 הגיע לישראל להראות שהמסע הקרוב של ישראל לירח זה עסק רציני. After having been so fortunate to have been serving my country, and that is what my life is all about, and it's what my life has been about. That is what I do. עברו 60 שנה כמעט, אבל גילה אלמגור זוכרת את היום ההוא היטב. את היית באמריקה ביום של הנחיתה? כן, הנחיתה, הייתי בבית מלון, יפה, רצוצה, עם ג'טלג וזה, ופתאום אני אומרת, לא, זכיתי. הרגע הזה שאתה אומר, זכיתי. שהוא אמר צעד, נדמה לי הוא אמר צעד קטן לאדם, צעד עצום לאנושות. איפה את היית? איפה ראית את זה? אני בדיוק נולדתי אז. הייתי או באסותא או דגמנתי. ההתנסות הכי חללית של ציפי שביט הייתה כשדודו טופז עבד על מדינה שלמה ב-1997. בפריים טיים הוא סיפר על חייזר שנחת בישראל בשידור חי. בשיא המתח ישב כל עם ישראל מול המסך וצפה בדבר המשונה הזה. שלום, אני דודו. רק שבפנים הייתה אז חברתו של דודו, ציפי שביט. אתה זוכר את החייזרית הקטנה הזאת? אתה זוכר את אחוזי הרייטינג האלה? אתה זוכר את הטירוף הזה? כל האורחים האלה הוזמנו כאן מתוך מטרה. ישראל מתחרה עם עוד מדינות מי תהיה השלישית שתנחית רכב על הירח אחרי האמריקאים והרוסים. מובילי דעת קהל ישראלים גויסו להעלות מודעות. יהודה ושלומית תרמו את הפאוור קאפליות שלהם. אביב גפן הצטלם עם הילד. באירוע הזה מתחככים בוז'י הרצוג וטל מוסרי שאולי נפנטז על איזה ששטוס לחלל. גם אחינועם ניני ואליעד נחום. עברי לידר על הבמה. כדי להגיע בזמן לירח צריך $65 מיליון. זה פסיק ממה שהמעצמות כבר הוציאו על משימות בחלל. לפרויקט Space.il גויסו כבר 45 מיליון, חסרים עוד 20. איש העסקים המיליארדר מוריס קהן מוביל את המאמץ לגייס את הכסף החסר. הנכד של מוריס מעריץ אותי, אז זה כיף לי, נכון? ואולי גם מוריס יממן DVD על הירח עם יו-יו. אל תתבלבלו מהבדיחות, זה עסק רציני כמובן. המדענים עובדים עוד 1.5 שנה ביום הנכון, בתאריך שכבר שוריין, יספרו לאחור, ילחצו על הכפתור, ממש כמו בסרטים. למפורסמים נשאר רק לעשות מה שהם יודעים. האורחים פה הצטלמו עם חפץ שירצו לקחת איתם לירח. התמונה תצורף באלבום שישלח בחללית הישראלית. גילה אלמגור בחרה בצילום היחיד שנשאר לה מאבא שלה. אבא שלי, התמונה שלו, היא תמיד איתי ברגעים גדולים. אבל אבא שלי נרצח לפני שנולדתי. הוא היה רק בן 25. והוא לא יודע כלום על העולם הזה. מה קרה פה ביקום הזה. ואם יש אפשרות גם להביא אותו למעלה, וזה דרך ארוכה, מה, אני אסע לשם לבד? היום
היום אנחנו רק קצת מקשקשים על זה, אבל זה יהיה מרגש כשזה יקרה, הדבר הזה. פתאום כולם, מעניין מתי הפוליטיקאים שלנו יבינו שזה לא פחות שווה מריו. נכון. וצריך להידחף פנימה. אני יכול לדמיין כמה פוליטיקאים / פוליטיקאיות שישמחו להיות שם, אם אין ברירה אפילו להתקע עם גילה אלמגור במסע לירח באותה חללית. אתה חושב שכולם הבינו שזה לא כל האנשי בידור שהם עולים לחללית ומגיעים לירח, אלא רק החפצים. כן, רק אין מקום לכל כך הרבה אגו בחללית כל כך קטנה. אז גילה אלמגור נגיד היא לא עולה. לא, היא לא עולה לחללית, היא שולחת תמונה. לא, אני הרגשתי צורך להבהיר את זה. אני לא הבנתי את זה. נדמה לי שהבהרתי. אם היו צריכים להכניס את כל האנשים באירוע לחללית,